אופל אסטרה החדשה היא מכונית השנה באירופה. זהו הנתון הכי חשוב לכם, לא הייתם צרכנים שחיים באירופה. זה אומר שצוות שופטים, עיתונאים, החליטו שהאסטרה היא הטובה ביותר לצרכנים האירופאים. למען האמת, היא טובה מאוד גם לצרכנים בישראל. חיצונית מדובר במכונית שמרנית מאוד, זה טוב. האסטרה הקודמת הייתה מכונית נאה, אך לא מתבלטת, ובאופל הוחלט להמשיך ולהיצמד לקו. בפנים, האסטרה מהווה שיפור ניכר ביחס לדגם היוצא. הדגם היוצא אומנם היה גדול יותר פיזית, אך בפנים היה קטן יותר. במרכז לוח המכוונים שולט מסך מגע גדול ונוח לשימוש. איכות החומרים גבוהה, ובצידי לוח המכוונים ניתן למצוא גימור כסוף שמשדרג את המראה הכללי של תא הנוסעים. ליבואן מגיעה מילה טובה על ההחלטה לייבא את האסטרה גם בגרסה המצוידת במערכת בטיחות אשר מסוגלת להשתלט על הגה המכונית ולהפנות אותו בעת הצורך ללא מגע יד אדם כאשר האסטרה סוטה מנתיב הנסיעה. נקודת התורפה היחידה שמצאנו היא תא המטען, הוא מעט קטן. לאסטרה 2016 יש 150 כוחות סוס, יש התיבת הילוכים אוטומטית בעלת 6 מהירויות, המנוע חזק וחלק. וכל עוד לא לוחצים עליו יותר מדי, הוא מצליח לצרוך ליטר של דלק לכל 11.5 קילומטרים. תיבת ההילוכים יעילה מעט פחות. בהילוכים הנמוכים היא לעתים לא פועלת באופן חלק. לרוב הנהגים זה לא ישנה. המתלים של האסטרה מחוילים על הצד הנוקשה, אבל לא נוקשה יותר מדי. בסופו של דבר, אסטרה 2016 היא האסטרה הטובה ביותר שאופל יצרה עד כה. שוק הרכב הישראלי נטע במשך שנים רבות לזלזל באופל. כיום, לזלזל באופל תהיה טעות. נסיעה טובה ובטוחה מכלכליסט.